אנחנו כבר עומדים יומיים לקראת ימי החנוכה, הבאים עלינו על כל עם ישראל לטובה ולברכה, שיהיו ימי אורה, שהקדוש ברוך הוא יאיר לכולנו כמו שהקדוש ברוך הוא יאיר בימי החשמונאים בתקופת היוונים, שהם באו ועשו חושך. איפה אני יודע שיוון עשו חושך? מאיפה אני יודע מה? בתפילה כתוב דברים טובים. חושך שזה היה לא כתוב. או המדרש אומר על הפסוק וחושך על פני תהום בבריאת העולם, כתוב חושך. וחושך בבריאת העולם היה קודם חושך על פני תהום לפני שהקדוש ברוך הוא נתן את האור. אומר המדרש חושך זו יוון. למה יוון נקרא חושך? למה יוון נקרא חושך? אומר המדרש שהחשיכו עיניהם של ישראל. הם עשו חושך. מה הם עשו חושך? ממשיך המדרש. הם אמרו כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. כך הם אמרו לעם, שיכתבו שאין להם חלק באלוקי ישראל. אז זה נקרא החשיכו עיניהם של ישראל. ברגע שבן אדם מאבד את האמונה זה חושך. יש היום הרבה פרופסורים, לא התחיל היום, שאמרו שבן אדם שאין לו אמונה קשה לרפות אותו מבחינה נפשית. הרבה יותר קשה אותו לרפא אותו מאשר לבן אדם שחי באמונה. זה גויים הבינו שאמונה זה בריאות הנפש. על אחת כמה וכמה עם ישראל שמאמינים בבורא עולם, מאמינים באמת לאמיתו, ודאי שזה האור. החפץ חיים אמר פעם, אמונה נמשל לבן אדם שנמצא בחושך. הוא הסביר החפץ חיים למה חז"ל אומרים שאמונה יסוד של כל המצוות. אמונה היא היסוד של כל המצוות. אז פשטות ודאי, כי אם אני הולך לקיים מצוות אני צריך לדעת מי ציווה את זה. למה אני עושה את המצוות? כי יש מצווה. אתה צריך קודם להאמין שיש בורא עולם שנתן לנו את המצוות. אבל הוא אמר, החפץ חיים הסביר את זה קצת יותר. בן אדם נמצא במצב חשוך, חושך. מכניסים טיפת אור בחדר, זה מאיר לכל החדר. חפץ חיים אמר, בן אדם שיש לו אמונה בלב, זה מאיר לו את כל התורה ואת כל המצוות. זה הנר שמאיר את הכל. האדם שיש לו אמונה הוא יותר מואר, וכמה שהאמונה היא יותר חדורה, כמה שהאמונה יותר מבוססת, כמה שהאמונה רחבה על לב האדם, כך האור שלו הולך וגודל ושמח עם האור הזה. האמונה מחזקת אותו. אז כמובן שברגע שיוונים אמרו שלכתוב על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, זה נהיה להם חושך, החשיכו עיניהם של ישראל. אדם בלי אמונה זה חושך. בן אדם שיש לו אמונה, יש אור בקצה המנהרה. וכמה שהאמונה יותר חזקה, הוא יהיה יותר מאושר, יותר שמח, יותר ידע להתמודד בכל המצבים שלו. בן אדם שחי באמונה במדרגות באמונה לאין שיעור. אבל עובדה שזה היה מציאות, כך כתוב בחז"ל, הם החשיכו עיניהם של ישראל. יש בספרי חסידות הרבה ביורים למה הם החשיכו עיניהם של ישראל וכיצד הם החשיכו מעבר לזה שרצו לעקור את האמונה מהלב. יש בזה עוד ביורים איך הם החשיכו עיניהם של ישראל.
אנחנו דיברנו כבר, מי שזוכר, מי שלא זוכר, עוד נדבר, עוד נשמע, אם לא לפני חנוכה, אז בחנוכה, אחרי חנוכה, אבל יש הרבה ביורים איך כיצד הם החשיכו עיניהם של ישראל. הקדוש ברוך הוא עשה להם נס ונלחמו. זה היה תקופה, אתם יודעים כמה זמן זה נלקח, החשמונאים ביוונים. שמעתי שהרמב"ם כותב באחד האגרות שזה היה 52 שנה. הסיפור הזה, זה לא 8 ימים. הנס של חנוכה היה 8 ימים, אבל המציאות, המלחמה עם החשמונאים, עם היוונים, ארך 52 שנה. והחשמונאים הם היו מעט מאוד, מסתכלים ברש"י, בסוף חומש דברים בפרשת זאת הברכה, כתוב משה רבינו נתן להם כבר ברכה שיזכו להילחם, למרות שהם יהיו מאוד מועטים, והקדוש ברוך הוא ייתן רבים ביד מעטים. הם נלחמו גם פיזית וגם מלחמה. היוונים באו עם התרבות, הם באו לקרר, לצנן כל להט של קדושה, כל דבר. הם הלכו רק עם השכל, לעקור את הרגש. זה היה קליפת יוון. יוון רצו ללכת רק שכל, בלי אמונה, בלי רגש. זה היה הקליפה שלהם. והם הצליחו לעקור אמונה בחכמים, בתורה שבעל פה, והם לקחו הרבה יהודים, נפלו ברשת ונהיו מתייוונים. אבל היה קומץ מועט, שכמו שרב שמעון בר יוחאי אומר תמיד, ראיתי בני עלייה, הם המועטים. הם לא הרבה, הצדיקים תמיד המועט, הבני העלייה תמיד המועט. עם ישראל מועט נגד אומות העולם. אתם יודעים היום הסטטיסטיקה שאין 0.5% מהאכלוסיה בני ישראל היהודים לישראלים. 0.5% מהאכלוסיה שהיום, והתורה כבר אמרה, הקדוש ברוך אמר, לא לקחת אתכם בני שאתם רבים, אדרבה, כי אתם המעט מכל העמים, ממעטים את עצמכם, לא גאוותנים, והקדוש ברוך הוא לקח מעט, וככה תמיד הם מועטים. גם פה היה ככה. היה הרבה מן הציבור שהלכו אחרי המודה החדשה, מתירנות ותרבות וספורט וכדורגל, הכל התחיל אז. היוונים הם הביאו את כל הדברים האלה. הם הציגו את כל הדברים, מדע וכולי, ועקרו את הזיק של הקדושה עם התמימות והאמונה והרגש. הלכו הרבה יהודים והתייוונו, אבל היה קומץ קטן שהם החשמונאים, ונלחמו במלחמה ובמסירות נפש, ואז בזכותם הקדוש ברוך הוא הראה להם שהם חשובים לבורא עולם וחיבתו למקום עלינו. ואיך ראו את זה? איך? בנס של הנרות. למה בנס של הנרות הקדוש ברוך הוא גילה את החיבה? כי בתקופת שמעון הצדיק, מה היה? בבית המקדש, מה היה בתקופת שמעון הצדיק? לא היה קבע נר המערבי מעולם. הדליקו 7 נרות כל יום, מצוות מנורה בבית המקדש, וכל הנרות נחבו איכשהו. נר המערבי דלק ודלק ודלק. הגויים, אומות העולם, כולם באו לראות, פתחו את ההיכל, וכולם ראו בפנים איך נר אחד, אותו כמות שמן, יום היה נס בתקופת שמעון הצדיק. כולם התפעלו מהנס הזה. מה הסוד הזה? בנר המערבי השכינה שורה במערב, הקדוש ברוך עשה נס, זה היה חיבת השם עלינו. כולם ראו את הנס הגלוי הזה, כולם, לא רק יהודים. אומות העולם, גויים באו לראות את זה. זה היה דבר פלא והפלא. רואים, מכניסים כמות נר. זה היה מתי ששמעון הצדיק, בשערי כנסת הגדולה, הוא היה חי. מימות שמעון הצדיק מת, אומרת הגמרא, קבע נר המערבי. אומר הפני יהושע, הקדוש ברוך הוא רצה להראות חיבת המקום עלינו, אז הקדוש ברוך הוא עשה את הנס בנרות, וכולם יודעים את הגמרא, שהגמרא מספרת במסכת שבת מה זה חנוכה. אומרת הגמרא, נכנסו יוונים להיכל וטימו כל השמנים, ואחרי זה באו לחפש שמן טהור להדליק את המצוות מנורה במקדש כל יום, ואז לקחו, מצאו פח, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן, וככה הקדוש ברוך היה, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד, ונעשה נס ודלק 8 ימים. אומר הפני ישוע, מה הכוונה שהקדוש ברוך עשה את הנס בזה? הקדוש ברוך הוא רצה להראות חיבת
המקום עלינו. אהבת השם שחוזר מעין הנס של שמעון הצדיק, שלא כוון דרך ברבים העולם. אהבת השם עלינו. וזה ראו על ידי המסירות נפש של החשמונאים, שהם נלחמו בעוז ובגבורה נגד הקליפה. לענייננו, גם היום אנחנו נמצאים במצב של חושך על פני התהום. האוכלוסייה היהודית, המון מתייוונים, המון מתבוללים שלא יודעים. יש שמן טהור קצת, עם ישראל ששומר, מאוד קבוצה קטנה יחסית מבני ישראל שנמצאים, ששומרים על הגחלת כמו החשמונאים. לא הולכים נגד הרוח של העולם, ומחזיקים בקדושה, ובתוכם אתם התלמידים, שאתם נקראים החשמונאים של הדור הזה. וזה מתנוסס בכל שנה ושנה. ולכן יש לנו תקווה שכמו שהקדוש ברוך הוא אז בחושך הגדול, הקדוש ברוך הוא העיר על ידי המסירות נפש של החשמונאים, כך אנחנו בדורנו. אם אנחנו נתחזק יותר ויותר, ונתחזק בקיום התורה ובקיום המצוות, והם רצו להשכיח תורתך הישנה, הם אמרו שזה כבר תורה ישנה, צריכים ללמוד דברים חדשים. לא, אנחנו רוצים ללמוד את התורה הקדושה, לחפש את החידושים שיש בתורה הישנה שקיבלנו מאבותינו, מהקדוש ברוך הוא בסיני, וחוזרים על זה, ומאמינים בתורה שבעל פה, נגד מה שהם עקרו, תורה שבעל פה. אנחנו נתחזק יותר בתורה שבעל פה, אז הקדוש ברוך הוא יאיר בתורה שבעל פה. ידוע שהמהר"ל אומר שכשם חודש סיוון, חודש השלישי, שאז היה תורה שבכתב, כך חודש כסלו, זה מתשרי החודש השלישי, בחודש הזה היה גילוי של תורה שבעל פה. וזה ידוע מפורסם בספרים הקדושים, מפי חז"ל, מההיסטוריה שהייתה, שדווקא בזמן החושך, מתי שבני ישראל קיבלו במסירות נפש את התורה והמצוות, למדו את התורה מתי שגזרו היוונים לא ללמוד תורה, וכן דווקא ללמוד תורה, אז מתוך החושך הזה צמח האור הגדול. לית נהורה אלא דנפיק מגוי חשוכה, כך כתוב בזוהר. אין אור אלא שיוצא מן החושך. מתי שאדם יש לו חושך בעיניים, מתי שיש לו חושך בלב, מתי שקשה לו, ובן אדם אומר, אני בורא עולם, אני מרגיש בחושך, אבל השם אתה תהיה אור לי, אני אשב בחושך ואלמד, ואני בחושך יקיים תורה ומצוות. אז הקדוש ברוך הוא מביא לבן אדם באופן פרטי, וכך לציבור הכללי. מתי שהם למדו בחושך, אז זכו. הגמרא אומרת, כתוב בחז"ל, על הפסוק באיכה, הושיבני במחשכים. הושיבני במחשכים. אומר המדרש, מה הקדוש ברוך הוא הושיב אותי במחשכים? אומר המדרש, זה תלמודה של בבל. תלמודה של בבל היה במצב של חושך, אבל דווקא בתוך הגלות של החושך יש לנו את התלמוד הבבלי שלמדו כל כך הרבה תנאים והאמוראים, האמוראים בעיקר, ועד היום הזה תראו מה עושים מהתלמוד שנלמד בתקופת החושך. הושיבני במחשכים זה תלמודו של בבל, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. קודם היה ויהי ערב, אחרי זה יש ויהי בוקר. אין אור אם אין חושך קודם. כשבן אדם חושך לו, הוא צריך לדעת שאם בימי החושך הוא יראה לקדוש ברוך הוא שהוא אור לו בדעה, אור לו בלב, הוא יודע מה באמת, מי המנהיג, מי מסובב את כל מה שיש לי, מי עושה לי את הכל. הקדושת לוי אומר, יוסף הצדיק שנכנס בבית הסוהר, הפסוק אומר, ויהי שם בבית הסוהר. למה צריך לספר ויהי שם בבית הסוהר? שם אותו שם, אז הוא שם. למה התורה מספרת? אין מילה אחת מיותרת בתורה. אומר הרב מברדיצ'ב, המליץ הגדול, זכותו יגן עלינו על כל ישראל, סנגורן של ישראל, אמר, יוסף הצדיק אמר, הקדוש ברוך הוא סובב אותי פה, ויהי שם. יש לי משהו תיקון להיות פה.
לא חיפש בהתחלה שום דבר. אמר, אם השם מביא אותי פה, אוקיי, אני פה. התורה לא מספרת כי המציאות היה שם, כי זה פשוט שהכניס את שם, אז הוא היה שם. אלא יוסף הצדיק אומר, השם רוצה שאני אהיה בבית הסוהר, אז אני אהיה בבית הסוהר. הקדוש ברוך הוא שם הרבה פעמים את הבן אדם שהוא מרגיש שהוא בבית הסוהר. הוא במעצר, הוא סגור. לא הולך לו כמו שהיה רוצה. היה רוצה שיהיה לו אור, שיהיה לו חווה. יש לו תוכנית שלמה איך הוא היה רוצה שיהיה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה במצב הנוכחי. ואתה, אם אתה מקבל את זה, ויודע איך לקבל את זה, ולהתמודד תוך במצב שלך, לחפש, לעבוד את השם, למלות את השליחות, גם במצב הזה, אז מקוים החז"ל, הושיבני במחשכים. אז במחשכים הזה יוצא תלמוד, יוצא קיום מצוות, ואז נהיה לית נאורה לדנפי כמגוי חשוכה. אז הקדוש ברוך הוא מאיר. ולא סתם תסתכלו מה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא העיר. העיר, אמרנו כמו שהפני ישוע אמר, הקדוש ברוך הוא רצה להראות את חיבת המקום, שאנחנו בחזרה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ועושה לנו ניסים מן תקופת שמעון הצדיק. אבל תסתכלו בעתיד, הקדוש ברוך הוא העיר לנו לא רק בנס, אלא בספרים, בספרי החסידות מבואר, שהנס הזה חוזר מדי שנה בשנה. מה הפירוש? אין לנו בית מקדש, אין לנו את המנורה, אבל אותו אור שהקדוש ברוך הוא העיר, ומכוח האור הזה היה הנס, מדי שנה בשנה הקדוש ברוך הוא מאיר בימי החנוכה. הקדוש ברוך הוא מאיר באור גדול בימי החנוכה. בספרי החסידות, תלמידי הבעל שם טוב, הם גילו את הגילוי הדבר הגדול הזה. כולנו יודעים, אפילו אם ניקח רק מצד הגמרא, שהיה מצווה חדשה שחז"ל עשו. היכן ציוונו, הגמרא אומרת הגמרא, לא תעשו מה שחכמים אמרו. הם רצו היוונים לעקור את חכמי התורה שבעל פה, הם רצו להילחם בחכמי ישראל, והחשמונאים קיימו את חכמי ישראל, ואז הקדוש ברוך הוא נתן להם, יש לנו מצווה, חכמים, מדי שנה בשנה עם ישראל יש לנו מצוות שבע דרבנן, אחד מהם זה מצוות נר חנוכה, להדליק נר חנוכה. זה כולם יודעים, מי שנמנע לדעת חסידות, מי זה שלא יודע חסידות, יודע שזכינו למצווה, לא סתם מצווה, אלא הרמב"ם כותב, מה הרמב"ם כותב? מי זוכר את הלשון? יפה, מצווה חביבה עד למאות כותב הרמב"ם. מצוות חנוכה אומר הרמב"ם, כזה לשון של הרמב"ם. מצווה חביבה עד למאות. הרמב"ם לא מסביר למה היא חביבה, אבל ככה הרמב"ם כותב, מצווה חביבה עד למאות. חיים תגיד בשביל סופגניות שיש עם הנרות, שהרמב"ם לא אומר, אתה יכול להגיד. ריבה. זה הריבה, זה האור הגנוז, אני אומר בפנים, כן? אבל גם זה טוב, גם זה חביבה. יהודים מקיימים את זה, אתה רואה כולם, מה זה כבר סופגניה, מה זה כבר? אבל אתה רואה כל פעם מחדש, מתעוררים לסופגניה, תמיד בטעם אחר, ותמיד דברים חדשים. גם זה מצווה חביבה עד למאות. אתה רואה שזה חביב אצל בני ישראל. עם ישראל לא אוהב את החנוכה. אבל הרמב"ם לא התכוון רק בשביל האור הגנוז של הסופגניה. הרמב"ם כשכותב מצווה חביבה, משמע שיש במצווה הזאת אור מאוד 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 גדול בקיום המצווה הזאת של נר חנוכה. ובאו ספרי חסידות וגילו לאין שיעור ולאין סוף. כל תלמידי הבעל שם טוב למיניהם המשיכו ביסוד הזה שהקדוש ברוך הוא מאיר על נס הזה, וזה זמן של גמר החתימה של יום הכיפורים והושענא רבה, הגמר של החתימה הטובה. זה בזאת חנוכה, בחנוכה אפשר לעשות עוד פעם תשובה ולהתקרב לשם ולזכות ליראת שמיים וכמה סגולת הנרות ולהבטה בנרות. זה מלא מלא בספרי חסידות כמה על אור הגדול של התורה שבחנוכה. ומי מדבר מהמצווה הגדולה הנוספת שיש לנו בחנוכה, שהיא מה? הלל והודאה, להודות לשם, להוסיף בברכת ההודאה 3 פעמים ביום על הניסים, ולהגיד הלל עם ברכה, להלל, להודות. סדר היום כותב באריכות שזה החסד, עיקר החנוכה. עיקר החנוכה זה כמו שהגמרא אומרת, קבעו יום טוב בהלל והודאה, להלל, להודות להשם יתברך. אז תסתכלו מה יצא ממסירות נפש קטנה, לא קטנה, אלא די גדולה,
מלחמה של הרמב"ם, 52 שנה, כותב הרמב"ם, ערך המלחמה הזאת של החשמונאים נגד היוונים והמתייוונים, והם הצליחו במסירות נפש והדליקו נר שמן טהור, והקדוש ברוך הוא עזר להם. מאז ועד היום הזה הרווחנו מצוות חנוכה, הרווחנו סוגיה בגמרא, הרווחנו הלכות, הרווחנו מצוות הלל כל יום 8 ימים, מדי שנה בשנה, וקצת סעודות, כמו שכתוב ברמה, עושים קצת סעודת מצווה, ועוד מזמרים זמירות ותשבחות, מעללים לקדוש ברוך הוא בהדלקת הנר, ויש איכות שאין לה סוף, אין לה סוף לאיכות. איך קיום המצוות? צדיקים ישבו ליד הנרות והיו רואים עליהם את הדבקות בשם, את הדמעות שיורד להם מהעיניים, מההתקרבות לשם, מהיראת שמיים שלהם, מהתפילות שהתפללו ליד הנרות. יש ספר קו הישר, ספר מוסר קדום. בספר הישר כותב, כל נר מצווה מסוגלת לרוח הקודש. מי שיודע, מסתכל בין כל נר של מצווה, מסוגל לרוח הקודש. כך כותב בספר קו הישר. יש ספר תשובות של החוות יאיר, הוא כותב הקדמה, הים של שלמה, המרשל, כותב בהקדמה, התגלה לי נר של מצווה, ודרכו ראיתי שמן השמיים עזרו לי, והבנתי הרבה דברים. כך כותב המרשל בהקדמה שלו בספר ים של שלמה. על ידי נר של מצווה. צדיקים ישבו ליד הנרות, לא רצו רק חצי שעה לקיים את המצווה מהר ולעזוב. ישבו בעריכות ובדבקות גדולה, באהבה לשם, עוררו את הכיסופים שלהם לבורא עולם, התבוננו בחסדי השם עלינו בכל הדורות, בכל יום, בכל עת ובכל שעה. כל צדיק בדרך שלו התחזק ביראת שמיים, חיזק הרבה ביראת שמיים אחרים. זה נמשך שנים על גבי שנים על ידי מסירות נפש של חשמונאים שנלחמו בתקופת חושך. מתוך כך אנחנו חייבים לדעת ולהבין שכל יהודי ויהודי, גם מתי שהוא רואה שלא הולך לו כמו שהיה רוצה שילך לו, ולשיטתו זה קרוי שהוא נמצא שרוי בחושך, לא להתייאש, אדרבה ואדרבה, לדעת שזה עידן מאוד חשוב. כשהקדוש ברוך הוא מביא לי הושיבני במחשכים, זה הזמן להראות לקדוש ברוך הוא אהבתנו אליו, ולא להיבהל מהחושך, אלא לחפש, בדקו כמו שהגמרא אומרת, לחפש איפה יש בכל זאת טיפת אור, איך אני יכול למצוא איזה מסירות, איזה אור שיעיר לי את הדרך, שאני כן אתחזק, ואני אדרבה, אני אקח לי את המצב הנוכחי ואני אעבוד את השם קצת יותר מהמידה, יותר מהרגילות. על ידי זה הקדוש ברוך הוא יעיר לו. כי מה שהקדוש ברוך הוא עשה בהדגמה לכלל ישראל בחנוכה, שאנחנו נהנים מהאור הזה עד היום הזה, כמו שצדיקים אומרים שמדי שנה בשנה מתגלה האור הגדול למעלה והנס, זה לא היה רק פעם אחת ולתמיד. זה היה דגם שאנחנו נלמד מתוך זה, ושאנחנו נבין שמתי שיהיה לנו חושך, לא להיבהל. רוצים לעקור עכשיו לימוד תורה, רוצים לא נותנים כסף ללומדי תורה, כל מיני מצבים, כל מיני דברים שבן אדם בכללות, רואים בחוץ, רואים באומות העולם, כל זמן שיש, וכל אחד במצב הפרטי שלו. לא להישבר מן החושך הזה, לדעת אדרבה. ודאי אם אני אתגבר יותר ויותר, הקדוש ברוך הוא יעיר לי לא סתם, אלא אני אראה נס חנוכה באופן פרטי כל אחד ואחד. זה המסר שאנחנו צריכים ללמוד. מעבר הדברים הפשוטים, מעבר הקיום המצוות שאנחנו מדברים תמיד, יש לקיים כל דבר בכמות, יש כל דבר לקיים באיכות. כמות יש שיעור, מינימום שמן שידלק חצי שעה. אבל איכות, איך להדליק את הנר חנוכה? עם כמה יראת שמיים, עם כמה הלל והודאה, עם כמה יישוב הדעת, עם כמה סבלנות, זה כבר סיפור של איכות, ובזה יש רמות לאין שיעור ולאין סוף, לאין דרגה. לומר הלל, איך לומר הלל? ואם המהר"ל אומר שבחנוכה מתגלה תורה שבעל פה, ודאי שמגיעים ימים כאלו להתחזק ביתר שאת. בואו נראה מהתורה שבעל פה, בואו נזכה לאור של התורה שבעל פה, מה שהמהר"ל אומר שיש גילוי באור תורה שבעל פה בחנוכה.
אז למה לא לפתוח וללמוד יותר ולהתחזק יותר? זה פשוט שהדברים האלה. אלא בנוסף לקיום המצוות, האיכות של כל אחד ואחד, חיזוק אמונה של כל אחד ואחד, זה התפקיד שלנו לקראת הימים האלה. ועוד דבר, אנחנו צריכים גם לבקש מבורא עולם. כשם כל אחד שעומד עם הנרות ומדליק את הנרות, יגיד, ריבונו של עולם, אני זכיתי לדעת מה זה נר חנוכה. קצת על קצה המזלג, אני יודע מה היה נס חנוכה בגמרא, בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא הערת. יש מיליוני יהודים שלא יודעים מה זה חנוכה. ריבונו של עולם, כשם שעשית לאבותינו בימים ההם, כך תעשה בזמן הזה. תאיר לכלל ישראל, שכולם ידעו באור גדול ובאמיתיות מי המנהיג, מי הבורא, מי המצווה, מה השליחות שלנו בעולם הזה, שהקדוש ברוך הוא יאיר, להתפלל לא רק על עצמנו, אלא כל אחד יחשוב על כלל ישראל. גם החשמונאים נלחמו עבור כלל ישראל, לא בשביל עצמם, זה נשאר חנוכה לכלל ישראל. אז כל אחד ואחד מתי שעושה מלבד שומר בשם כל ישראל, להוסיף תפילה בעברית, ביידיש, כל אחד מה שיכול. ריבונו, באנגלית, הקדוש ברוך הוא תעזור, שתאיר לכולם בלב, בנשמה, שיהיה לכולם שמח, שלכולם יהיה אור. ואנחנו מתפללים ומבקשים בורא עולם. אנחנו מקווים בסייעתא דשמיא, אני מקווה ביום רביעי שבוע הבא, בראש חודש, נעשה פה בצהריים מסיבת חנוכה בראש חודש, בשעה 1 בסייעתא דשמיא, אבל עד אז נאחל לכולנו שנוכל להתכונן כמו שצריך, להיכנס לחנוכה מתוך תורה, מתוך קיום מצוות, ולזכות לאור הגדול, לאור הגנוז, שגנוז בחנוכה, והצדיקים העידו שבחנוכה מתגלה האור הגנוז, שכל אחד יתגלה לו האור הגנוז לפי רום דרגתו, להבין תורת השם בקיום המצוות באור גדול, ושכולנו נצא מהחשיכה, מהאפלה, לאור גדול במהרה בימינו אמן.